להגיד ל-first ever demo day של האקסלרטור של קמבטק. האקסלרטור של קמבטק, בעצם הדמו דיי הזה הוא הראשון, אחריו יבואו הדמו דיי בלונדון ובניו יורק. ואנחנו מאוד, אז אנחנו נדבר, ההצגות יהיו כאן באנגלית, אז תחדדו את האנגלית שלכם. אז בעצם למה אנחנו פה ומה זה קמבטק? אז קמבטק זאת יוזמה שבאה מתוך תעשיית ההייטק כדי להביא כישרונות מהקהילה החרדית לתוך תעשיית ההייטק. וקמבטק פועלת בכמה מישורים שונים כדי לעשות את זה. קודם כל, אנחנו עוזרים ליזמים, ואנחנו מאוד גאים על היזמים הנפלאים שיש לנו כאן הערב. אנחנו גם עוזרים לסטודנטים ובוגרים וחרדים שלומדים כבר, או שיש להם מקצועות רלוונטיים לתעשייה, אנחנו עוזרים להם למצוא עבודה בתעשייה. אנחנו בעצם, אתם יודעים שבתעשיית ההייטק יש הרבה תרבות של חבר מביא חבר. אנחנו החברים של כל החרדים שרוצים להתקבל לתעשייה, ואנחנו כבר היום נגענו למעלה מ-5,000 כישרונות, אנשים מוכשרים שעברו דרך הידיים של קמבטק. קמבטק גם מציעה כל מיני קורסים והכשרות וסדנאות שונות שעוזרות בעצם להכיר לחרדים את התעשייה. יש היום, אנחנו יודעים שיש שם למעלה מ-12,000 חרדים שהם רלוונטיים לעבוד בתעשייה, ויש בתעשייה צורך מאוד גדול למהנדסים ולכישרונות. אז בעצם אנחנו כעובדים בתעשייה מרוויחים כאן פעמיים, גם מתוך התעשייה וגם כאזרחים במדינת ישראל. ואנחנו קוראים לכל מי שעוד לא הצטרף לקמבטק לבוא ולהצטרף. יש לנו היום 50 חברות מובילות בתעשייה שהן בקמבטק, וגם יש לנו בערך 10 קרנות הון סיכון שהן כבר חברות בקואליציית הקרנות של קמבטק. אז אנא הצטרפו אלינו. עכשיו יש לי כבוד מאוד גדול להזמין את השותף שלי לקמבטק. יש לי כבוד להיות שותפה שלו. אני רוצה להגיד לכם שהקשר בינינו נוצר על ידי שיתך מאוד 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 מוצלח של יוסי וטלמה ורדי, ואני מאוד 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 גאה להיות השותפה של מוישי פרידמן, אז קבלו אותו. טוב, לפני שיש לי כמה דברים קצרים להגיד, אבל לפני זה לימדו אותנו שפותחים לכבוד אכסניה, אז אני רוצה לבקש, רוצה להודות לבנק לאומי שמארחים אותנו, גם תומכים בתוכניות שלנו, גם מארחים אותנו פה היום. יש מיפעת, המנכ"לית של לאומי טק, שתגיד כמה מילים. שלום לכולם, סליחה על הכל, אני קצת מקוררת. אז קודם כל, תודה לכל מי שהגיע, אני מאוד אוהבת את זה שיושב איתנו ממלא מקום עיריית ירושלים, מר יוסי דייץ', תודה רבה שהגעת. האמת שהיינו לפני שבוע בירושלים, אנחנו חבר'ה מתעשיית ההייטק, ואני חושבת שירושלים מדהימה, ורק מהקהל שהגיע לשמוע אותנו, אני חושבת שזה מבשר רבות. בכל אופן, לאומית, בשתי מילים, אנחנו בעצם הבית של חברות הסטארט-אפ, אנחנו באמת רוצים שכל יזם בקהילת ההייטק בישראל, או כל יזם ישראלי בקהילה הזו בעולם, ירגיש שהוא יכול להגיע ללאומית, כקבוצת לאומי, ולקבל את כל השירותים וכל המענה שהוא צריך. אנחנו מאוד מאוד מאמינים בשיתוף פעולה שלנו עם קמבטק. אנחנו רוצים שקמבטק תהיה חלק מהקהילה שלנו, ושאנחנו נהיה חלק מהקהילה שלכם. אני חושבת שזה ווין ווין. אז ברוכים הבאים ובהצלחה בערב. תודה. עכשיו, יש לי הרבה תודות להגיד. בעצם קמבטק, מיזם קמבטק זה מיזם שהוא שותפות של הרבה מאוד גופים. אז כמובן שהתודה הראשונה זה לטלמה וליוסי ורדי, שיוסי עוד מעט יגיע, טלמה פה, שהם בכלל, אפשר לקרוא לזה הסבא וסבתא של קמבטק. מי שאני מאוד מאוד רוצה להודות זה לקרן קמח, שהם בעצם קרן קמח
זה הגוף הכי גדול במדינת ישראל, שמטפל בכל הנושא של עזרה לחרדים, לרכוש השכלה, הכשרה מקצועית או השכלה מקצועית, ולמצוא עבודה. זה גוף שלפי פעם האחרונה שאני שמעתי, טיפל פה ב-20,000 אנשים, אולי כל דקה זה עולה. זה גוף ענק, ויש לנו את הזכות ואת הכבוד להיות שותפים של קרן קמח. אז נמצאים איתנו פה גם הרב יוסי דייק, שהוא יושב ראש קרן קמח, והוא ממלא מקום ראש עיריית ירושלים, והרב מוטי פלדשטיין, שהוא מנכ"ל קרן קמח. ואני רוצה לבקש מהרב פלדשטיין שיגיד לנו כמה מילות ברכה. ערב טוב, קודם כל לא הרב פלדשטיין. אדוני ממלא מקום ראש עיריית, תודה רבה. גאון הרב. זה אח טבעי, כמו שמוישי הזכיר, שאנחנו שותפים בקנאטק, משתתפים במיזם הזה. חלק אינטגרלי מתוך הקרן, הרעיון של... אנחנו מתחילים את הפתיחה בעידוד של המלגות, ואחר כך אנחנו מאוד מאוד רוצים שהחבר'ה יגיעו למה שהם יגיעו, וכשאני שומע שמתוך 9 חלק ניכר מהם בוגרי קרן קמח, אני חושב שזה הייתה המטרה בעצם. ולנו יש שילוב מאוד מאוד עמוק, אמיתי, עם קנאטק. אנחנו מתחדשים כל הזמן, עובדים ביחד בשיתוף פעולה, מעד לפתף, אנחנו מערבים את מוישי כבר מהרגע הראשון שהתלמידים מגיעים, שפטו לזהות את מי הוא מקפיץ למעלה, וזה עובד מצוין. אנחנו רואים פה הערב רק 9, אבל אנחנו נהיה פה בשנה הבאה עם עוד 20, בעזרת השם, במי נדר. יש לנו משהו קטן, נתחיל לנו כמה מיליון, אבל אנחנו נדבר על זה, ראיתי שהבנק מאוד רוצה, וגם בדרך כלל קשור להם עם מרקנטיל, הם גם מאוד רוצה, לא, לא קרה לי, בסדר? ואני מבקש לברך, איפה היא הרבנית? זיקה, איפה היא? איפה? זה יפה שהתלבש בכבודאים, זה כמו שצריך, זה בסדר. אני מבקש לברך את כולם, את אלה שבאו הנה. תצליחו, תמשיכו, אנחנו איתכם, תודה רבה. טוב, עכשיו אני רק רוצה להגיד כמה מילים על האקסלרטור. קמאטק עושה הרבה דברים, אבל תן לי אנחנו מתמודדים באקסלרטור. לאקסלרטור של קמאטק נרשמו 224 סטארט-אפים חרדים. ועדה של שופטים, אנשים מאוד רציניים מעולם ההון סיכון, שראש הוועדה היה ניצר שי שנמצא אלינו כאן, בחרה מתוך 24 סטארט-אפים 7 סטארט-אפים. שדרך אגב, 3 סטארט-אפים מובלים על ידי נשים ו4 על ידי גברים. כשהסטארט-אפים נכנסו לקמאטק, הם היו עם 0 השקעות, שום סטארט-אפ לא זכה להשקעה באותו זמן. היו 12 איש שעבדו בסטארט-אפים האלה, ולא היה להם לקוחות. יש סטארט-אפ אחד שפונה לקונסומרס, שאלו קצת לקוחות, אבל קודם זה הגדולים האלה לקוחות. היום, עדיין התוכנית לא הסתיימה, אנחנו עדיין דמו די עוד לא היה, ועוד יש לנו תוכנית לנסוע ללונדון ולניו יורק וכולי, התוכנית לא הסתיימה. הסטארט-אפים כבר עכשיו, תוך כדי התוכנית, גייסו כבר 2.5 מיליון דולר. ויש, נוספו עוד 35 עובדים לסטארט-אפים האלה. כל אחד מהסטארט-אפים לא יותר עובדים. ויש כבר לקוחות ענקיים, יש לנו סטארט-אפ אחד שעובד עם סיטי בנק, יש לנו סטארט-אפ אחד שעובד עם בנק דיסקונט, יש סטארט-אפ אחד שעובד עם סירס ועם אליבאבא, יש סטארט-אפ אחד שעובד עם אחד מחברות ההשקעות הגדולות בברזיל. סטארט-אפים שפשוט, כל אחד מהם יש לקוחות ענקיים בקנה מידה עולמי. אז אנחנו מאוד גאים בזה. המודל של האקסלרטור הוא מודל שמיוחד, שהמציא אותו השותף שלי, אברהם מוויינגוט. מלבד זה שאנחנו מעניקים לכל סטארט-אפ גם ייעוץ, גם ליווי, גם הכוונה והרבה מאוד דברים, כל סטארט-אפ זוכה לשבת בתוך סטארט-אפ אחר, גדול ומצליח. יש לנו סטארט-אפ אחד שישב בתוך וויקס, יושבת פה תמר בוויקס. יש סטארט-אפ אחר שישב בתוך פלאריו, יש סטארט-אפ אחר שישב בתוך טאבולה, ואחד אחר שישב בתוך אאוטבריין, וסטארט-אפ אחר שישב בתוך סקרים, ואחד שישב בתוך לייביו. כל סטארט-אפ חרדי ישב
בתוך סטארט-אפ חילוני לתקופה של 4 חודשים, חצי שנה, האמת שלא רצו להיפרד, היינו צריכים להוציא אותם בכוח. חלק לא הצלחנו להוציא אותם, הם יושבים שם עד היום. וממש נוצרו קשרי אהבה בין הסטארט-אפים המתארחים למארחים, ובכל מקום המנכ"ל של הסטארט-אפ המצליח, שברוב המקרים סטארט-אפים של מעל מיליארד דולר, היה המנטור האישי של הסטארט-אפ שהתארח. וכל צוות ההנהלה עטף אותם, בין אם זה ה-CTO, ה-CFO, ה-CMO, כל מה שהיו צריכים. המודל הזה מאוד הוכיח את עצמו, ואני שמח להגיד שיש היום כבר 25 חברות ענקיות שרוצות לארח סטארט-אפים חרדים. עכשיו, רק אני רוצה לומר כמה תודות. כל הדבר הזה לא היה אפשרי, קודם כל בלי השותפים שלנו, שכמו שאמרתי, שזה קרן קמח, זה הפדרציה היהודית של ניו יורק, שתומכת לנו לכל אורך הדרך. כמובן, חברת סיסקו, שזה ברור שזה חלק אינטגרלי מהפרויקט. פרופסור אבנון שעשוע, שהוא הספונסר של התוכנית הזאת, שלצערנו נמצא ממנו להשתתף היום, אבל הוא שלח פה נציגות חשובה מטעמו. וכמובן, תלמה ויוסי ובדי, והחברות המערכות, אני רוצה להודות לכולם. אני רוצה רגע להגיד, לבקש מאברמי, שותף שלי, שמנהל את האקסלרטור, המציא את המודל של האקסלרטור ומנהל אותו, כמו שאתם תראו, בהרבה הרבה מרץ, להגיד כמה מילים, ואז אנחנו נעבור לפאנל. תודה רבה. טוב, אני אנסה לעשות את זה קצר. יוסי ורדי ישב פעם בוועידה בניו יורק, עם הרבה עשירים בהיריון. אז הוא אמר להם, שוב, דענו, תתפטרו, אמר להם, תגידו, מה לדעתכם הסוד של ההייטק הישראלי? הוא היהודי, אמר. טוב, כל אחד אמר משהו אחר, אחד אמר שזה, שהקטע זה הצרות שעברנו, אחד אמר, הם מפולפלים, הם לומדים גמרא, טוב, באמת. אבל יוסי ורדי אמר, אני אגיד לכם מה הסוד של ההייטק הישראלי. הסוד של ההייטק הישראלי זה האמא היהודייה. היא כזאת רשאית, כל היום רק לבן של הדי, למה אתה לא כמו הבן דוד הזה, ולמה אתה לא כמו השכן, ולמה אתה לא כמו אח שלך, ולמה אתה לא כזה, וזה מה שדוחף אותו להצליח, אמרנו, זה הסוד של, זה הרוטב הסודי של ההייטק הישראלי. אז חוזר אותי. היה, אני זוכר כשיאריק איינשטיין נפטר, הייתי נוסע, נסעתי באוטובוס עם עבר לי רישיון, וכל היום שמעו ברדיו, חזר לי תשובה, הוא התחיל ללמוד תורה. עכשיו, אני לא מכיר את האריק איינשטיין, לא מכיר את השיר, אבל ככה נכנס לי לראש. עכשיו, מאז שאני, כשאני הייתי בחור, אז הייתה לי תעודה של רב, והתחתנתי בטוחים שאני הולך להיות איזה רב הכי גדול בישראל, וצערי הרב בסוף זה לא קרה, אבל אמא שלי לא מלואשת, היא אומרת לי, אברהימי, אתה כל פעם הגעתי למעמדים והישגים וכיף, לא משנה, כל דבר שהגעתי, אמא שלי אמרתי, לא, אתה צריך לחזור להיות רב. עכשיו, אני זוכר שאז, אחרי ששמעתי את השיר הזה ברדיו של אריק איינשטיין, הגעתי לירושלים בשבת, אני יושב וקורא עיתון, ובדור הוא מזמזם, הוא התחיל ללמוד תורה, ואמא שלי אמרה, אברהימי, מצוין, בוא, תחזור. עכשיו, בסוף זה הסוד שלי, זה הרוטב הסודי שלי, ואני חושב שזה הרוטב הסודי של כל הסטארט-אפים שהולכים להציג פה. כל אחד מהם הלך ופרץ דרך, עשה משהו גדול. אגב, אף אחד מהם לא, ברוך השם, לא עזב את התורה. במקרה היום, אחד מהאנשים אמר לי שהוא היום, הוא לומד כל איזה שעה או שעתיים בישיבה, אז אמר לי, היום סיימתי לכתוב איזה קונטרס על הלכות חלה. כלומר, ממש, הוא עדיין, אף אחד לא עזב אחד בשלו. אז זה הרוטב הסודי שלהם, כל אחד עזב את האזור החיות שלו, הלך לעשות משהו פורץ דרך וחזק, ואני מקווה בעזרת השם שכולכם תצליחו. היה כיף לעבוד איתכם כל החצי שנה, הייתם ממושמעים וטובים. קצת איחורים בזמנים, אבל זה בזה רק נורמלי. זהו, בהצלחה לכולכם. אני רוצה בבקשה לעבור לפאנל המכובד שלנו, אני רוצה להזמין את המנחה של הפאנל, יזהר שי, המשקיע יזהר שי, המייסד של קיינן פרטנרס ישראל, שהוא מנחה את הפאנל, את שמוליק וסרמן, המנכ"ל של LiveView, את אבי גל, המנכ"ל של סקרים, את אורי להב, המנכ"ל של Outbrain, ואת גיגי לוי, שהוא משקיע מאוד ידוע ויושב ראש של פלאריום, כל אחד מהם אירח סטארט-אפ חרדי במשך חצי שנה. בואו נשמע מה יש להם להגיד. תודה.
אספר לך, הייתי ביום חמישי בבאר שבע, יום חמישי בערב, באירוע של איצטדיון הסטארט-אפ. ניגש אליי בסוף האירוע סטודנט, אוניברסיטת באר שבע, ואומר לי, אני זוכר אירוע מאוד מאוד מיוחד שעשיתם פה לפני כשנה ומשהו, שאלתי אותו מה אני זוכר, והוא סיפר לי, לפני שנה ומשהו, בחודש יולי 2014, ירדנו לבירת הנגב. ינון ברכה היה שם ביחד איתי, מנכ"ל של חברת סטארט-אפ בשם פריימסנס, לשעבר, שמכירה לאפל, ועוד בחור מג'י.די.פי היה שם ואני, והתחלנו איזשהו אירוע עם קהל גדול של סטודנטים, ופתאום אני רואה את הפרמי שהגיע ביום קיץ חם ביותר עד באר שבע רחוקה, ואני שואל את אברמי, מה, תודה שבאת, אמרתי אותך לפה, הוא אומר לי, אני רוצה לשאת תפילה, דבר. ואז, בבקשה, על מה אנחנו מדברים? אז אברמי עולה לבמה ונושא תפילה, יולי 2014, לשלומם של שלושת הילדים החטופים ולכבודם של חיילי צה"ל, שנמצאים באותו שלב, בכוננות בעזה וביהודה ושומרון, אחד מהם דרך אגב הבן שלי, בחיל הנחל. ואברמי עומד שם ומתפלל, הוא מתרגש, כל הקהל מתפלל יחד איתו, מתרגש מאוד, אנשים מזילים דמעות, ויש סטודנט אחד לפחות שזכר את זה חוץ ממני, עד יום חמישי שעבר, אז תודה רבה לך, וכל הכבוד שעשית את כל זה, למען קירוב לבבות. וזה בעצם אולי הסיפור הגדול של קמאט. יוסי, אתה רוצה לבוא לשבת? יש פה... לא. תנו לו מחיאות כפיים, יוסי ורדי. מגיע לך. אז אנחנו מדברים עם ארבעה מנכ"לים של חברות סטארט-אפ, כל אחת בשלב, סליחה, אחד משקיע, למרות שהיה בעבר מנהל בכיר אחד החברות הגדולות בישראל, גיגי לוי גם דואג לעשרות חברות. כמה חברות אתה מעורב היום? ככה, תן להם, אתה יודע לספור? יותר מ-20? לא, יותר מ-20. יותר מ-30? יותר מ-35? כן. יותר מ-40? זה בידינג או שאני אגיד לך פשוט? תן, תן את המספר. לא, יכול להיות שנמצא את המספר שיותר טוב. אני השקעתי לאורך השנים ב-83 חברות, ובתוכן 19 נמכרו, 18 נסגרו, אז זה משאיר אותנו את הסוד החישוב לבד. יש עוד איזה 15 מתוכן ש... או בשלבים מאוד מתקדמים ולא צריכות אותי, או בשלבים של, אם אולי לא מבינות את זה, אבל לקראת סוף דרכן, ואני פחות צריך להשקיע בין זמן. אז משאיר חבר 35 אני מורה לך ביום. אחלה, אז אתה בן אדם עסוק, 80 ומשהו חברות, הקמת עכשיו אקסלרטור בעמק הסיליקון עם מיטב המשקיעים שם. גיגי, מה מביא אותך להיות כאן מעורב בפעילות הזו של קמאטק? שני דברים, הדבר הראשון זה... אנרגיה של אנשים עוסקים במלאכה, שאי אפשר להגיד להם לא. אז מקל, אי אפשר להגיד לא, אז לא אומרים לא, זה פשוט יחסית. אבל הדבר השני כמובן, זה התחושה הזו שיש לי, שכשאני מסתכל על המדינה הזאת, ובתור מקום שאני רוצה לחיות בו עוד הרבה, אני ודורותיי אחריי, אני חושב שמה שקמאט עושה, הן מצד קירוב הלבבות, והן מצד מיצוי הפוטנציאל, באוכלוסייה החרדית, בהייטק הישראלי. שני הדברים גם יחד הם קריטיים להמשך ההצלחה של המדינה כמו שאני רוצה לראות. תגיד, ב-80 החברות הבאות שתשקיע בהן יהיה מזר אחד או שניים של המזר החרדי גם כן? אתה אופטימי? אני מאוד מקווה שכן. יש לי איזה מין... בסוף אני משקיע בשביל להביא החזרים טובים, אבל אני כבר שנים יש לי איזה מין אפליה מתקנת ליזמיות. בעצם מאוד משתי סיבות, האחת זה שאני רוצה שיהיו יותר יזמיות, והשנייה זה שאני חושב שכשהם עושים יזמית טובה, יסלחו לי כל הדברים, היא יותר טובה מגבר זה, ואני מאוד אשמח אם אני אמצא את החברות
שנשתכנע להשקיע בהם. טוב, יש פה כמה כאלה מועמדים, ואנחנו משתדל לעזור לך. בוא תעבור רגע לשמוליק. שמוליק וסרמן, מנכ"ל חברת LiveView. שמוליק, דיברנו קודם, לפני שאני שואל אותך על לקחים וכן הלאה, סיפור מעודכן דרמטי מה-48 שעות האחרונות, אתם ממש בלב הסערה, LiveView. כן, ערב טוב לכולם. מה שאנחנו עושים ב-LiveView זה מאפשרים לטלוויזיות שידור ישיר עם מכשיר קטן על מערכות סלולר, במקום ניידות לוויין הגדולות שהיו בעבר, וגם באירועים טובים, אבל גם באירועים או בחדשות פחות סימפטיים כמו בצרפת ובמקומות אחרים, אז אנחנו נוטלים חלק. אז החברה מאז שקרה האירוע בצרפת חברה למוד של מלחמה, אנשים שלנו שם, שלחנו מערכות, פשוט מוד חירום כזה, וכל מה שאתם רואים גם בארץ והרבה מאוד בעולם, בטלוויזיות ובמדיה בכלל, זה טכנולוגיה שלנו שמשדרת. אוקיי, אז הסיפורים הם תגיע לכם. אני שגם שלחתם אנשים של החברה לחו"ל? גם אנשים של החברה נשלחו במהלך סוף השבוע, מוצא שבת. תגיד, תן לנו איזושהי תחושה, כמה רשתות זרות וישראליות ביחד משדרות כרגע מפריז עם הרשתות של LiveView, עם המערכות של LiveView? כמה עשרות, כולל CNN, NBC, Fox, CBS. ערוץ 2, ערוץ 10, ערוץ 1, וויינט, וואלה, דה מרקר. כל הכבוד. גאפה, כן, מגיע לו, למה לא? דרך אגב, שמוליק הוא פאונדר, כמובן, חבר'ה, הוא יזם בעצמו, החברה קמה מתי? לפני 7 שנים? 8 שנים. 8 שנים? לפני 8 שנים. הזמן עובר מהר שני. שני, כן. לפני 8 שנים הוא היה אחד מכם, הוא ישב, אם לא פה, אז במקום אחר, הוא הלך והידפק על דלתותים של משקיעים וכן הלאה. זה אתם בעוד 5-7 שנים, ככה זה נראה. ובוא תגיד לנו, ישבו אצלך טובי וחיים בחודשים האחרונים, ככה כמישהו שמסתכל מהצד, תן איזושהי תובנה, מהו הדבר הכי חשוב שהם למדו אצלכם? אני חושב שהיה פה הדדיות, גם הם למדו, אבל גם אנחנו למדנו. אז זה לא רק שהם למדו. דבר ראשון שאברמי וחיים ומושיק ישבו אצלי במשרד, אתה לא יכול להגיד לא, כאילו, אתה לא יכול לצאת מהדלת בלי... יש פה איזה מוטיב חוזר, איפה אימא של מושיק? הלאה. אי אפשר להגיד לא, לא. אין דבר כזה. אז בעצם באמת עבדנו יחד עם טוב וחיים על איזשהו מיזם חדש. ומה שמעניין היה לראות זה שבעצם זה לא המיזם הראשון שלהם. כלומר, גם בתוך הקהילה ובתוך מה שהם עושים עכשיו, הם הקימו מיזם שהיה מאוד מוצלח, זה מין מכללה כזאת, שגם על הבסיסה הם מנסים ובונים את הסטארט-אפ החדש. אין אומרים שבחו של אדם בפניו, אבל אני בכל אופן אגיד. אני ראיתי פה, דבר ראשון, אנשים יזמים, הם הוכחו בעבר. אנשים חכמים, הם עושים leverage על המיזם הקודם שלהם לכיוון המיזם החדש. ואולי הכי חשוב, וזה אני חושב חלק ניכר מהתכונות שיושבות פה, זה דבקות במטרה, וזה מה שחשוב בתור יזם. גם אם זה נראה כן, וגם אם זה נראה לא, וגם אם זה נראה כאילו, זה לא עוזבים ובסוף מתגברים. אז אני מקווה שתראו היום מה הם מציגים. אני חושב שהם עשו אחלה עבודה. וצפון להם עתיד מזהיר. אנחנו מתחילים להם כמובן. איזה דברים הרגשתם בכל זאת שאתם צריכים או שהם ביקשו אתכם שתלמדו אותם? בכלל, זה החל מתוכנית עסקית ואיך הולכים, וכל דבר צריך לשאול איך עושים מזה כסף, ואיך מי זה משרת, ומה גודל שוב, כל מיני כאלה מילים שלנו הם קצת יותר בז'רגון שלנו, להם היו זרות לחלוטין. האמת, בגלל שהם חכמים, ברגע שאתה מעלה את השאלה, אז יש תשובה מצוינת וחושבים עליה ביחד, אבל עצם זה שלשאול את השאלות הנכונות, שיבוא מחר משקיע וישאל ויהיה תשובות, וככה הסטארט-אפ יוכל להתקדם. ואצלכם ממש הפעלתם מודל כזה, תקן אותי אם אני טועה, זה לא רק אתה, היו הרבה חבר'ה בהנהלת החברה ובכלל מהחברה. כן. שעסקו בתמיכה, בעזרה. לקחנו את הבחור שאחראי אצלנו למכירות והצמדנו אותו ובנינו צוות, אם זה בכספים, אז זה ה-CFO, ואם זה בהחלקה המשפטית, ואם זה מדענים, ואם זה כל מיני דברים, ובעצם כל גוף מקצועי בחברה נתן משהו מהמקצוענות שלו לטובת ההקמה של הדבר הזה. אז זה בעצם צוות שלם, לא רק אני, נהפוך הוא, אני פחות זמן השקעתי בדבר הזה. אוקיי.
טוב, ותודה רבה לכם על כך, כל הכבוד. טוב, יפה, הנה, הם היו בסדר? טוב, איך לכם? נו, תודי, בואי נשמע אותך. רגע, זה ספונטני, לא עשינו חזרה, אוקיי? האמת שאני רוצה באמת להודות לשמוליק, אנחנו הגשנו בכל רגע ורגע פשוט את החיבוק ואת המילים הנכונות ואת העזרה והתמיכה בכל שלב. אנחנו מקום עכשיו שאנחנו נמצאים, זה עשינו צעד רדיר, והכל עם כל כך הרבה שעות שהשקיעו בנו, ובאמת זה היה מרגש, אני כל פעם אמרת מחדש שאנחנו נדמים, כאילו כמה זמן משקיעים בנו ובשביל מה יש לכם בעצם מזה? ובאמת, שמוליק, אין לי מילים, הלב הרחב שלך באמת משפיע על כל העובדים וקיבלנו את כל מה שרק אפשר, נמנף את ה... שיהיה בהצלחה. תודה. טוב, מי מתנדב? יאללה, אורי. אתה גם היית פעם יזם, נכון? מסתבר, כן. אני צריך לתקן אותך כשאני לא מנכ"ל האוטרים. מנכ"ל האוטרים ישראל רשום? ישראל, כן. אנחנו מאוד בעד ישראל. אתה יודע, ישראל מדינה קטנה. יזם זה עדיין, אוקיי, התואר עדיין מתאים, יזם? כן, כן, זה תואר שאי אפשר לקחת, אין מה לעשות. אז תן לנו את ההיסטוריה.